מדינה אחת, 67 שנה, וגבעת חלפון עדיין לא עונה. מזרח ומערב, דרום וגם צפון, יישוב אחד קטן במזרח התיכון, היישוב המוביל ואין שום מקום אחר, זהו כפר האורנים, יש במה להתפאר. נחגוג לישראל, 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 בת 67, מי זה פילר? נחגוג לישראל, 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 בת 67, מי זה פילר? גישה אחד לתפארת המקום, עם כיכר גדולה ושומרים במחסום, מזכירות קטנה, בית כנסת יפהפה, פארקים נדנדות, ממול יש בית קפה, עם בריכה אחת ובית ספר גם, וירון שמחלק את הדואר לכולם. מחגוג לישראל, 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 בת 67, נחגוג לישראל, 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 בת 67, מי זה פילר? יש בו סופר גם מערות שלוש, האיחוד החקלאי שנותן בראש, קומונה יש אחת, קומונרים חמישה, המון המון כלבים מסתובבים בלי שום בושה, חמישה גנים עם ארגז של חול, ויש לומו אחד שמסדר הכל. לחגוג לישראל, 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 בת 67, יש מה להתפעל. נחגוג לישראל, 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 בת 67, יש מה להתפעל. מדינה אחת, 67 שנה, וגבעת חלפון עדיין לא עונה. מזרח ומערב, צפון וגם דרום, יישוב אחד קטן במזרח התיכון, היישוב המוביל ואין שום מקום אחר, זהו כבר האורנים, יש במה להתפאר. נחגוג לישראל, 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 בת 67, יש מה להתפאר. נחגוג לישראל, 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 בת 67.